העמדות שלו. דף זין עמוד בית. זין עמוד בית. באמצע העמוד הגענו, שנחלקו האמוראים, מה לומדים מהפסוק שנאמר אצל בועז. ויקח 10 אנשים מזקני העיר, והם ישבו פה. אז רבי נתן בר נתן למד מכאן, שברכת חתנים צריך 10. לכן הוא אסף 10 אנשים. רבי אבהו למד פסוק אחר, במקהלות ברכו אלוהים השם ממקור ישראל. כשמברכים על עסקי בקור צריך מקהלות, כהה זה 10. מה ילמד רבי אבהו מהפסוק של הונה בר נתן? ילמד מזה שרצה בועז לפרסם את ההלכה, המוני ולא המונית, מואבי ולא מואבית, לכן הוא אסף 10 אנשים. כן. זין עמוד בית. באמצע העמוד יש תוספות הרוע בתהילל בצד, נכון? מול. הנה. מי דריש ב... אי קרא מי דריש ב... אהו מבלל למדרש עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואבית. כן, באמצע עמוד, איסל כדעתך לברכה, כי אם אתה אומר שרצה לאסוף 10 אנשים בשביל להגיד 7 ברכות לסגיה דלאו זקנים, בשביל ברכות צריך דווקא זקנים, זקנים הכוונה תלמידי חכמים, לשבע ברכות יוצא זקנים. אבל אם בא ללמד הלכה, מובן למה אמר ויאסוף 10, ויקח 10 אנשים מזקני העיר, בא ללמד להם הלכה המונית ולא המונית. מה? הנה מביא ראיה לזה. ואידך אומר לו גם אותו שאלה, איסר כדעתך למדרש לא סגיה דלאו 10, אם אומר לדעתך שהוא רצה לדרוש בפני מהלכה אי אפשר לדרוש ולפרסם ממנה 10 אנשים? עונה גמרא, אין לפרסו ממילתא, כדי לפרסם את ההלכה צריך 10 אנשים. מביא הגמרא דוגמה לדבר, כדאמר לה וכדאמר לשמואל לרב חנה בגדתאה, כמו שמואל אמר לרב חנה מבגדד, פוק ואייתה לי ב10, לך תביא לי 10 אנשים והם הלך באנפיהו ואומר לך בפני המלאכה המזכה לעובר קנה. והלכתה המזכה לעובר לא קנה. מה אתה אומר? אתה שואל ואתה מתרץ, כמה שנשקרה צריך לפרסם את זה מחדש. זקנים זה קנה חוכמה, פני סיבה תקום ופני זקן. מה זקן? זהו. אומר רש"י, בגדתה עיר שבבבל ושמה בגדת, בפסק סדרו של רב שרירה גאון היא נזכרת.
כן. אז מה אני אגיד לך על הרב בפניהם? איזה הלכה הוא רצה ללמד? שמואל? המזכה לעובר קנה. אפילו שהעובר הזה עדיין לא בא לעולם, הוא עדיין בימי אמו, הוא סבר שקנה. אבל מסיים את הגמרא להלכה, המזכה לעובר לא קנה. נקרא את הספרות, שואל שאלה, מה? כן, הוא יצא להביא לעולם. הוא לא נהרג אבל. אף אגב לשמואל גופה, נקרא את הספרות, המזכה לעובר קנה. אף אגב לשמואל עצמו פסק כרבי יוחנן הסנדלר, דמקדיש מעשה ידי אשתו, המותר חולין. דאין אדם מגיש דבר שלא בא לעולם, וחוש כן לדבר שלא בא לעולם, לגרע דפק, כדאר מיניהם פסור פרק כמה לגיטין. וכאמר, אפילו לרב מאיר דה אמר, אדם כן דבר שלא בא לעולם, הנמילה לדבר שבא לעולם. אבל לדבר שלא בא לעולם, לא, לא אמר. מה הקושייה? הקושייה היא, רבי יוחנן הסנדלר פסק, אדם שמקדיש, מעשה ידי אשתו לא תפס ההקדש, למה? זה עדיין לא בא לעולם. ואנחנו ראינו בגמרא שהרבה יותר חידוש להקדיש, להקנות לדבר שלא בא לעולם מאשר להקנות דבר שלא בא לעולם. כמו שהגמרא אומרת בגיטין, אפילו לרבי מאיר שסובר אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, אבל לדבר שלא בא לעולם, לעובר, אי אפשר להקנות. ושמואל פסק שם כמו רבי יוחנן הסנדלר. אז אם כן, אם הוא סובר שאין אדם מקנה דבר שלא בא לעולם, כל שכן שאין אדם מקנה למי שלא בא לעולם. התשובה מה היא? הוא אמר קודם תשובה. עונה הגמרא, מכל מקום שמואל סבר דעובר נחשב בא לעולם. כבר שניכר העובר, הוא נחשב דרך שבא לעולם. יש דעה בגמרא שעובר, מה שניכר העובר, נקרא דבר שבא לעולם. הרמב״ם לא פסק, הרמב״ם מה יכול, אדם יכול להקדש, מה זה? בסדר, הוא בא לעולם. אם יתקיים או לא יתקיים, זה עוד עניין. הוא נמצא בעולם. השאלה אם יהיה קיים או לא יהיה קיים. אבל הוא נמצא בעולם. אם יהיה בר קיימא או לא, זה תלוי במה שאתה אומר. שבוע עליו 30 יום באדם. מה הרוב? לא, עוד פעם. שהוא נמצא בעולם, רואים. הנה, אישה ניכר עליה שיש לה... כן, אבל ניכר עליה, רואים שינוי. וזה שניכר, ניכר שנמצא בעולם. לא, רואים שיש לה בטן, זו הכוונה. זה ניכר שבא לעולם. הוא ניכר. השאלה האם... יתקיים או לא, זה עוד עניין. אני לא אומר שדנים פה אם הוא יתקיים או לא יתקיים, דנים פה אם הוא בעולם או לא בעולם. בעולם, הוא בעולם. על פי רוב הוא יתקיים. אז בגלל זה התירוץ, שמואל סובר שעובר נקרא בא לעולם. תירוץ שני, הנה עמי, שמואל יתלטפה אדם מקנה דבר שלא בא לעולם ממה שמקנה דבר שלא בא לעולם. והיא סוגיה דגיטין כרב הונה, וכן מצאים רב נחמן דבהדיה, סברתו הפוכה מדי עובד. רב הונה סעיתלה בפירות דקל משבאו לעולם, אין יכול לחזור בו. לגבי עובר כאמר, אף לך שתרד לא קנה. ואבן אנחנו סבר, לכשלד קנה, ופירות דקל, אף משבא עולם, אז רואים שיש פה דעות בין האמוראים לכאן ולכאן, יש סוברים שמסתבר יותר להקנות למי שלא בא לעולם, מאשר להקנות דבר שלא בא לעולם. ויש סברה של הפוכה. למה? אני גם זוכר מה שאתה אומר, אבל זה כתוב.
הרמב״ם מקנה לבן שום דבר שלא בנה עולם. כן. נכון. טוב, תנו רבנן. מברכים ברכת חתנים בבית חתנים. רבי יהודה אומר, אף בבית האירוסים מברכים אותה. אמר אביי, מה שאמר רבי יהודה, זה נאמר דווקא ביהודה, במדינת יהודה. ארץ ישראל הייתה בה שלוש מדינות, יהודה, עבר הירדן והגליל. אז ביהודה מברכים ברכת חתנים באירוסים. למה? מפני שמתייחד עימה לפני הנישואים. אז כדי שמותר להתייחד עימה, לכן הם מברכים ברכת חתנים מיד אחרי האירוסים, מברכים ברכת חתנים והם מתייחד עימה. אבל לא, עדיין אין נישואים, רק בעוד שנה. אבל אם מייחדים את החתן והכלה, מיד אחר האירוסים. אז כדי שיהיה מותר, לכן עשו שבע ברכות, כך נהגו. הנה אומר תוספות, ואמרינן, תוספות בשורה רחבה, כלה בלא ברכה אסורה לבעלה כנידה. ולפי שפעמים בא עליה שלא לשם חופה, עושים ברכה מתחילה, כדי שתהיה כלה בברכה. מה שלא יתעשות כך, שהיום יחדים את החתן והכלה, פעמים שהוא בא אליה לשם חופה, ופעמים שלא בא אליה לשם חופה. אז כיוון שיש חשש שהוא לא בא לשם חופה, ובמקרה זה נמצא ביד עבירה, לכן היו עושים שבע ברכות. כן. הם לא היו נפגשים בכלל. נכון, לא, בסדר. לא חששו שהאחרונה הזאת, שנה שלמה, לא יודע מה. מה כל קהל ההלכות הזאת? מה היו? היה בשביל משהו, לא פרטים. טוב, היה צריך להתכונן אז. מה להתכונן? להכין תכשיטים. והיום מה? היום הטבק היה מכינים בגדים. חוץ מזה, אנשי, עד היום, אנשי ירושלים ככה נוהגים. הם מתארסים מוקדם. היום הירושלמי מתארסים בגיל 17 הקלה, 18 החתן. הם קובעים שנה 12 חודש. בעוד שנה יש חתונה. כל השנה הזו הם לא נפגשים. בכלל, לא רואים אחד את השני. ככה הם נהגו מאז ומתמיד. וכך ממשיכים עד היום הזה, מה השיבוש? תשמע, אני מסכים איתך שבזוג כאלה שנפגשים כל יומיים שלושה, צריך לעשות חתונה תוך חודש. אז זה ודאי שעדיף. אבל כדי שהם לא נפגשים, אז מה אכפת לך? הם צעירים. אין הבעיה לחכות עוד שנה. בפרט בזמנה שהם מתחתנים בגיל נערה בת 12, 13. זה לא בוא אם תמתין עוד שנה. כן, אתה צודק, היום יש בעיה חמורה היום בזה. היום באים להציע שידוך לבחורה בת 19, 20, הוא אומר, לא גמרתי. בגיל 21 בערך גומרת סמינר. אז רק ב-21 מתחילה השידוחים, תביא לה בחור ב-22-3. חבל. כן. אלה הירושלמים, הם לומדים... אה? לא יודע, מעניין. טוב. כן. תניא אידך. מברכים ברכת חתנים בבית חתנים וברכת האירוסים בבית אירוסים. ברכת האירוסים, מה היא מברך? מה היא ברכת האירוסים? רבין ברב עדה
ורבה באה ועדת הרבה עם שמי דרב יהודה אמרי, ברוך אתה השם אלוקם מלך העולם, אשר קדישנו במצוותיו וציוונו על העריות, ועשנו את הארוסות, והתיר לנו הנשאות לנו על ידי חופה וקידושין. זהו, בלי סיום. אנחנו מסיימים. ברוך אתה השם, מקדש עמו ישראל, על ידי חופה וקידושין. רב אחא ברי דרבא מסיים במשמד רב יהודה, ברוך אתה השם מקדש ישראל על ידי חופה וקידושין. אז מחלוקת, האם חותמים בברכה הזו או לא חותמים? מה המחלוקת? מן דלחתים מדידיה ולברכת הפירות ולברכת המצוות, כמו בורא פרי העץ או כמו אשר קידשנו להניח תפילין, אין לה חתימה, אז גם זו ברכה קצרה. אבל מן דחתים מי ידע והקידושה, אומר לא, זה לא ברכה קצרה, זו ברכה ארוכה כמו בקידוש שהוא פותח אשר בחרבן מכל עם ומסיים מקדש עמו ישראל, מקדש ישראל והזמנים. אז זו ברכה ארוכה שפותחת בברוך ומסיימת בברוך. עכשיו המחלוקת שביניהם, אני לא מבין לפי מה קובעים, לפי אורך הברכה. מה אומר רש"י? אומר רש"י, ועשה לנו את הארוסות. כן? עשה לנו את הארוסות. מי עשה את הארוסות? מהתורה או מדרבנן? אומר רש"י, מדרבנן שגזרו על האיכות של פנויה, ואף ארוסה לא התירו עד שתיכנס לחופה ובברכה כדי פרישית, קלה בלא ברכה אסור לה בעל כנדע. ועל מצוות דה רבנן גם כמברכים וציוונו ואסר לנו כדי אמריע בנר חנוכה. אחד ציוונו שאל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך, וזה כוח אשר יהיו רך. כן, והתיר לנו את נשותינו הנשואות לנו על ידי שני דברים, חופה וקידושין. כל הנשואות בעולם, כן. הארוסות, כל הארוסות בעולם. לנו. כל אחד הנושא שלו. כמו הארוסות, עשה את הארוסות. עשה את הארוסות, התיר את הנשואות, מה הבעיה? יש לו כמה נשים. כן? כן. כן. אתה צודק. בגמרא כן כתוב. והתיר לנו את הנשואות, לנו. אנחנו פעמיים לנו, זו שאלה כל טובה. והתיר לנו את הנשואות לנו, למה פעמיים לנו? מה מדייק? עשה את הארוסות, איפה? הנשואות לנו. תנו רבנן, מברכים ברכת חתנים בעשרה כל שבעה. אמר רב יהודה, והוא שבאו פנים חדשות. עד כאן דיברנו שמברכים בחופה. עכשיו, מה זה נגנו? הסברתי את זה, קראתי את זה. מה דחתים? שבביתו של החתן, והיום יש את הרבה בעיות,
רבי אסור. לפי מרן לא. מאן דלחתי, אני חוזר לקטע הזה, מאן דלחתי, מי שלא חותם בברכה, מי דעה וברכת הפירות והמצוות. כמו ברכת הפירות והמצוות, ברכות קצרות, גם כאן היא ברכה קצרה. מאן דלחתי, מי דעה והקידושה, כמו קידוש בליל שבת, חותמים בברוך גם כן, אז גם כאן חותמים בברוך. מה שהיא אומר? מי יודע והקידוש שאומר רש"י כיוון בלשון קדושה היא כקידוש היום חתים לנו בה כי אתה דבי חתמיה משום די יש בהפסק כגון כי הוא יום כי הוא יום תחילה מהקריאה הקודש. כן, רש"י אומר דבר חדש, הוא אומר כיוון שבקידוש חותמים, גם כך חותמים זה נקרא קידוש אשר קידישן, אפילו שזה ברכה קצרה ותסור באמת מקשה. מה המטרה שברכה קצרה? מה יותר ארוך, ברכת אשר בחר בנו או ברכת רוסין? ברכת אירוסי או אשר בחר בנו? אני שואל את השאלה, אתה יודע אם אני שואל. מה יותר ארוך, אשר בחר בנו או אשר קידשנו על האריות? מה יותר ארוך? למה? אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לתורה. אתה עוזר שתי משפטים. נכון. נותן לתורה. אז התוספות מקשה על המדע אמר הזה שאומר שפה היא ברכה קצרה, הוא אומר למה? יותר ארוכה מאשר בחר בנו. למה אשר בחר בנו אתה חותם בברוך וכאן לא? כן, אז תעשו מקשה עליו קושייה. מה המודד? מה הקובע? אתה מביא דוגמה, אתה אומר למה כאן לא חותמים בברוך כמו ברכת התפילין או כמו ברכת בורא פרי העץ. מה הכוונה? שהיא ברכה קצרה. גם זו קצרה. שואלת תוספות, רגע, רגע, אשר בחר בנו מכל העמים, אתה חותם בברוך. היא ברכה יותר קצרה מאשר ברכת אירוסין. אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן להם את תורתו, ברוך אתה, השם נותן התורה פה יותר ארוך, אשר קידשנו מצווה צבא לאריות, ועשינו את הארוסות, והטילנו נשואות הלך בה בקידושין. זה ארוך. תסוד נשאר בקושייה. ברכת המצוות אומר רש"י על השחיטה ועל המילה כיוון דכולה חד ההודעי ואין הפסק בקשה בינתיים לכן לה באה חתימה כדאמר ברב פסחים. ברכת המצוות טעמה משום הודעה. כאן מה אנחנו אומרים? גם כאן אין בקשה. זהו, זה הסבר. כמו שברכת המצוות, כן, שאין הפסק בקשה בינתיים, לכן אינה חותמת בברוך, כי הכל הודעה אחת. לפי שזה ארוך, לא חותמים בברוך. ומי שאמר מברכים, מי יודע והקידושה, כמו קידוש היום. ולמה בברכת הקידוש כן חותמים ברוך משום די יש בה הפסק כגון כי הוא יום תחילה למקראי קודש. אז מה אומר רש"י? רש"י יש לו שיטה. אם כל הברכה כולה היא הודעה בלבד בלי לשון בקשה אז לא חותמים ברוך. אבל אם יש איזו בקשה באמצע או סיפור דברים שאינם הודעה זה כן חותמים ברוך. עכשיו בברכת אירוסין אין בקשה באמצע אף על פי כן
למה חותמים ברוך? כיוון שמצאנו בקידוש היום חותמים ברוך, וזה גם כמו קידוש, לכן ברכת קידושין, לכן גם כאן חותם בברוך. הוא מביא ראיה בקידוש, בקידוש אתה אומר כי הוא יום תחילה למקרה הקודש. זה לא בקשה, זה הפסק שאינו הודעה. זה הפסק שאיננה הודעה. הוא מספרים באמצע הברכה מה זה יום השבת. בסדר, זה נקרא ברכה ארוכה. לזה נקרא ברכה ארוכה. לכן זה נקרא ברכה ארוכה שחותם בה בברוך. אבל בברכת אירוסין אין בה שום הפסק. ולכן היה צריך להיות שלא חותם בברוך. למה חותם בברוך? מי לדעה והקידוש ה... כמו בקידוש חותם, גם זה חותם. ולמה בקידוש הוא חותם? שם יש הפסק. אז מה, יש שיטת רש"י ויש שיטת תוספות. לפי רש"י, אם הוא מפסיק באמצע שלא בלשון הודעה, כמו בקידוש אומר, כי יום תחילה למקרא הקודש. אבל לפי תוספות הכל תלוי באורך, אם זה ארוך או קצר. אז הם יקשו קושייה, אם זה המודד, יש לי קושייה, למד אמר שאומר שלא חותם בברוך, הרי הוא מודה שברכת התורה חותם בברוך. ברכת התורה יותר קצרה. נראה את תוספות בפנים, כבר דיברנו, נראה בפנים תוספות, נראה בפנים. מאן דלחתי מדדעה והברכת פירות, שאין בה אריכות, ברוך אתה השם בורא פרי העץ. והאי נמי אינה ארוכה. גם זו, ברכת אירוסין היא לא ארוכה, ולה אדם אלה קידושה דאריך תפי. הקידוש הארוך הרבה יותר, אשר קידשנו במצוותיו ורצבנו, בשבת קודשו באהבה וזכיננו. ודאי שהקידוש הארוך הרבה יותר מאשר ברכת אירוסין. אבל מאן דחתים מדעה והקידושה דחתים בשום דאריך. והאי נמי ארוכה. כך שיטת תוספות. ומה שפירש בקונטרס דמשום בלשון קדושה היא חתמה בה כמו בקידושה אינו נראה. תוספות לא מקבלים את סברת רש"י בגלל שבקידוש מעריכים וחותמים בברוך, וברכת אירוסין נקראת גם כן מלשון קידושין, לכן חותמים ברוך בברכת אירוסין. תוספות לא מקבל את זה. תוספות מקשה קושייה על המאן דאמר הזה, הוא קצת קשה. מאן דלחתים בה, מה ישנה מברכת התורה? דחתמין הבא, באשר בחר בנו. אף על גב שברכת אירוסין ארוכה יותר? מה התשובה? ושמא, לא היה חותם בה. אולי אותו מאן דאמר שאומר שלא חותמים בברכת אירוסין, גם ברכת התורה לא חותמים. אומרים, עולים לתורה ומחים, ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. יש שם, מאן דאמר הזה, איך קוראים לו? רב אחא ברד רבא. לא, מאן דאמר ראשון, סליחה. רב עדה, רבין ברב עדה ורבא ברב עדה. תרוויו, משם רב יהודה. וואי וואי וואי. מה אתה רוצה? שלושה אמוראים אומרים את זה. רק רב אחא ברי דרבא מסיים בה, ומרן פסק כמו רב אחא ברי דרבא. אמרתי לך, לפי תוספות, לפי תוספות ארוך וקצר, זהו. לפי רש"י אמר לנו סברה אחרת, אם סטית מהנוסח של הודעה, זה כבר נהיה ארוך. אם אתה משתמש בשון הודעה מהתחלה ועד הסוף, זה נקרא ברכה קצרה. ודאי. ודאי שאלו ברכות ארוכות כולם. השאלה, מה המודד? תביא רגע סידור, תביא לי סידור. נראה ברכות הפטרה באמת מה הולך שם. לא, אבל נראה לפי רש"י, אם יש שם שינוי בסדר, אם יש שם הפסקה.
ציון. שתי שורות. צור כל העולמים, צדיק בכל הדורות, האל הנאמן, האומר ועושה, הדבר ומקיים, כי כל דבריו באמת בצדק. נאמן אתה השם, נאמן אתה השם אלוהינו, ונאמן דבריך. טוב, זה ודאי ארוך מאוד מאוד מאוד. יש בה כמה... השנייה. רחם על ציון כי איבד חיינו. ולערובד בשם ימינו, ברוך שמח ציון. הוא אומר לך, הפועל בכלל לא פותח בברוך. רחם על ציון, שמחנו ועל התורה, כל אלה אינם פותחים בברוך. אז ודאי צריכים לחתום בברוך, כי הן סמוכות. טוב, זה לא ראייה משם. תנו רבנן, מברכים ברכת חסדים באספר. כן, שתי שורות מלמטה. בגמרא, בעמוד ב', זין עמוד ב', מברכים ברכת חסדים בעשרה. כל שבעה. לא רק בחופה ובסעודה של ליל החופה, אלא כל השבוע. מברך ברכת חסדים בעשרה. אמר רב יהודה והוא שבאו פנים חדשות. הכוונה, באו פנים חדשות שלא היו אתמול. היו אורחים חדשים שלא באו אתמול. אפילו היו, לא, סליחה, שלא היו אתמול באחד מימי שבע ברכות. אז אני עונה לך, אפילו אם לא היו בחתונה והיו ביום הראשון, ביום השני. אם אתה רוצה לברך גם ביום השלישי, צריך שיבואו אנשים שלא היו אתמול. אלה שהיו אתמול הם כבר לא חדשים היום. כל יום זה פנים חדשות. מה הם מברך? מה הם שבע ברכות? אמר רב יהודה, ברוך אתה השם אלוקים אליך העולם שהכל ברא לכבודו. השני, יוצר האדם. השלישי, אשר יצר את האדם בצלמו, בצלם דמות אבין טוב, התקים ממנו בניין הדעת, ברוך אתה, השם יצר האדם. סוס, תסיס ותגן העקרה. מי זו העקרה? מי זו העקרה? מי זאת? מי זאת העקרה? ירושלים! ירושלים! סוס, תגן העקרה בקיבוץ בניה, לתוכה. בשמחה. יש איזה ברכה שאומרים, ברוך בסיס גאול אלמנה, עם רואה איזה בניין. כן. ברוך אתה השם, משמח ציון בבניה. שמח זה שמח רעים האהובים, כשמחך יצירך בגן עדן מקדם. ברוך אתה השם, משמח חתן וכלה. לא החתן והכלה, חתן וכלה זה... שמחת חתן וכלה באופן כללי ששם ברא בעולם. ויש עוד ברכה, זו הברכה האחרונה. האחרונה זה על החתן והכלה הנוכחיים שלנו עכשיו. ברכה האחרונה, ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם, אשר ברא ששון ושמחה, חתן וכלה, גילה רינה ניצב בחדווה, אהבה ואחר שלום ורעות. מהרה השם אלוהינו ישמע בהר יהודה ובחוצה לירושלים. כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל מצהלות חתנים מחופתם ונערים משני גינתם, ברוך אתה השם שמח, חתן עם הכלה. אנחנו נהיה חתן עם הכלה. טוב, עד כאן, זה הנוסף שבו. יש רש"י ארוך מאוד, כל העמוד מלמעלה עד למטה, להסביר לנו את ההבנה של הברכות. רוצים לקרוא את הרש"י? אני קורא. מראש העמוד עד למטה. והתקינו ממנו ביד עד. מי זאת תהיה הנקבה? סוס תסיס, לפי שאנו צריכים להעלות זיכרון ירושלים על שמחתנו, שנאמר, תדבק לשוני לחיקי, אם לא יזכרך את מי את ירושלים. לכן יש ברכה בירי על ירושלים. שמח תשמח, ברכה לחתן ולכלה, שיצליחו בשמחה וטוב לבב, ואשר ברא לשם כל ישראל. ולפי שהסדר מתחיל מאשר יצר, לפיכך פתח בה בברוך, וחתם בה בברוך, כדרך כל ראשי סדרי ברכות.
כאן יש רש"י כמה קושיות, שימו לב, ברכה הראשונה שהכל ברא לכבודו, פותח וברוך, לא חותם וברוך. ברכה שנייה יוצר האדם, גם כן פותח ולא חותם. ברכה שלישית, פותח וחותם, שיצר את האדם בצלמו, ברוך אתה השם יוצר האדם. אחר כך שתי ברכות, סוס תסיס, שמח תשמח, לא פותח וחותם. ואחרונה, פותח וחותם. מה הולך פה? שתיים ראשונות, פותח ולא חותם. שלישית, פותח וחותם. רביעית וחמישית, חותם ולא פותח. ושישית, פותח וחותם. מישהו שם לב לבלגן הזה? מה זה? הנה, רש"י מסביר הכל. אז הנה, רש"י הכל מתרץ. בסוף נסכם עוד הפעם את הרש"י. אז עכשיו רש"י אומר שאשר יצר היא הברכה הראשונה כשיש קבוצת ברכות, אז על הראשונה הוא פותח וחותם, והשניות אחריהם חותם ולא פותח. כמו בברכת יצר אור פותח וחותם, אהבת עולם חותם ולא פותח. אותו דבר גם גאל ישראל, גם בלילה השכיבנו ובאמונה כזאת פותח בלי שם ומלכות וחותם בשם ומלכות. למה? הראשונה היא אמר יב ערבים, היא פותחת וחותמת, כל השאר רק חותמים, כך תמיד. אז עכשיו יש לי פה שלושה ברכות צמודות, אשר יצר, שמח תשמח, סוס תסיס. שלושה אלו כמו קבוצה בפני עצמה, הראשונה פותחת וחותמת, ושניים אחרים חותמים ולא פותחים. וסוס תסיס ושמח תשמח, בני שהם ברכה סמוכה, אבל אתה לא פתח בה, בברוך. שכן תקנו לכל הברכות שסמוכות אחר הראשונה לסדר, אז אין בהם פתיחה וברוך. עכשיו, אז למה אשר ברא כן פותח? ואשר ברא מפני שנאמרת יחידית ברוב ימי המשתה, כשאין שם פנים חדשות, לפיכך אינה מן הסמוכות, והוא צריך לפתוח בה וברוך ולסיים בה וברוך. זהו. הוא אומר, אשר ברא היא נאמרת בהרבה פעמים ביחידית. יחידית, למה? אם אין בית חתנים, אם אין פנים חדשות, הוא רק אשר ברא. אז כמו שנאמרת לבדה, היא גם פותחת וגם חותמת. עכשיו, מה נשאר לנו להבין? למה שתיים הראשונות פותחות ולא חותמות? אבל שהכל ברא לכבודו אינה מן הסדר, אלא לאספת העם הנאספים שם לגמול חסד. זכר לחסדי המקום שנהג עם אדם הראשון, שנעשה לו שושבין ונתעסק בו. והאספה הזו כבוד המקום היא, וברכה הזו לכך נתקנה, ומשעת אספה יאויה לברך. אלא, מכיוון שברכה על הכוס, הזקיקו על הסדרם עליו. מזה וברכת בסמים, וברכת על האור במוצאי שבת, אמרינן, רבי מפזרן, וחוזר בסדר על הכוס. רב חייא מחנסן, הואי ויש שם כוס. ופי שינה משעת סדר הברכות, וכולה הודעה אחת היא, לא חתמו בה בברוך, מי ידעה וברכת המצוות והפירות. זהו. אומר כך, כן? אני אסביר מה שהוא אומר. הוא אומר ככה, ברכת שהכל ברא לכבודו אינה קשורה לחתן ולכלה. זה נועד לברכה לכבוד הנאספים. כולם באו לחתונה עכשיו במאותיהם, ברבבותיהם, אני יודע כמה באו. למה באו? לכבוד הקדוש ברוך הוא, שציווה הקדוש ברוך הוא לשמח חתן וכלה. אז בואו לקיים מצוות שמחת חתן וכלה ולגמול חסד עם החתן והכלה. ולכן לכבודם מברכים שהכל בא לכבודו. והיה ראוי לברך אותה בלי קשר לחופה. ברגע שתאספו העולם מתמלא, צריך לעמוד מישהו לדפוק על השולחן, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שהכל, כל אלה שבאו ברא לכבודו. זהו. רק למה לא מברכים אותה בצורה כזו? וכיוון שיש כבר כוס, מברכים על הכוס. מביא רש"י דוגמה. מה הדוגמה?
כמו במוצאי שבת. במוצאי שבת יש לנו ברכת הבדלה, ויש ברכת מאורע האש, ויש ברכת הבשמים. מאורע האש והבשמים אין להם קשר להבדלה. כמו שכתוב כאן, רבי מפזרן, רבי מברך, לוקח בשמים, מברך בשמים. אחר כך הולך בדרך, רואה נר, והולך על הנר. בא הביתה, עושה הבדלה. אין קשר. אבל רבי חייא מחנסן, היה מאועיל, ויש שם כוס. כיוון שיש כבר כוס, עושים הבדלה על הכוס, תרכז את כל הברכות שבמוצאי שבת על הכוס. נכון? נכון, בדיוק. הברכה הראשונה היא לכבוד... אז מה אתה מדבר? שהכל ברא לכבודו? זה מה שהוא אומר, מברכים את הקדוש ברוך הוא, שכל אלה נבראו לכבודו של הקדוש ברוך הוא. נכון? לכן הברכה הזו, אני לא מברך את האנשים, אני מברך את הקדוש ברוך הוא, שכל אלה נבראו לכבודו. לכן אומר הברכה הזו, הברכה הזו, למה היא לא פותחת בברוך, למה היא לא עושמת בברוך, ולמה היא פותחת בברוך? הוא אומר, היא לא קשורה בכלל לשבע ברכות. היא נאמרה לכבוד הנאספים, שנאספו כאן לקיים מצוות גמילות חסדים, לשמח את החתן ואת הכלה. כן. יש כמה ברכות, כן. כמו שומר עמו ישראל, עד אמן. מפטיר כתוב, בגלל שבת אמן? במפטיר של שבת אומרים, הנה, שבת אמן, כן. עכשיו אתה שואל על מוצא שבת בקידוש. לא יודע. אני אגיד לך, אולי כל אחד זה עניין בפני עצמו. כמו יקנה אז, שיש שם הרבה ברכות, ואולי שם לא חותמים באמן. על עצמו. כאן זה מסודר באופן קבוע, כל יום ויום, או כל שבת ושבת, לומר את הסדר הזה. וכמו שאמרנו עכשיו, מעיקר הדין, אין קשר בכלל בין, הבשמים והנר להבדלה. כיוון שיש כבר כוס, צרפו את הכל הזה, אבל זה לא מסודר מכתחילה כך. זה לא חייב להיות כך, זה לא קשור. מה שאין כן, ברכות קריאת שמה, הן מסודרות, הן קשורות אחת עם השנייה. שתיים לפניה, איך המשנה אומרת בברכות? בבוקר מברך שתיים לפניה ואחת לאחריה, ובערב שתיים לפניה או שתיים לאחריה, כך צריך להיות. זה נקרא ברכות הסמוכות לחברתה. כן. אם תאמר שהוא צריך להידמן, זה לא הפסק, למה זה יהיה הפסק? למה אתה אומר בערבית, אתה אומר שומע עמו ישראל עד אמן? הוא שואל את השאלה בבוקר בשחרית, למה לא אומרים גאל ישראל אמן? זה התשובה, אז הוא אומר גם כאן, זה הפסק. ולמה ב... ערבית כן אומרים, גם בלילה צריך להגיד לתפילה. לא, בלילה גם כן יש עניין להסמיך גאולה. הגמרא שואלת, אני מסביר לך, הגמרא שואלת שאלה, איך אתה אומר ברכת השכיבנו רצה לסמוך גאולה לתפילה? רגע, תראה את מהלך הגמרא עוד פעם. בבוקר אתה מתחיים, ברוך אתה השם, קהל ישראל, ומיד 18. שואלת הגמרא, גם בערבית יש עניין לסמוך גאולה לתפילה. אתה לסמוך, ברוך אתה השם, קהל ישראל, לומר מיד, הגמרא אומרת שכן, הגמרא שואלת, למה אתה אומר השכיבנו? אתה לסמוך גאולה לתפילה. לא משנה, הגמרא אומרת שכמו בשחרית, יש סמוך גאולה לתפילה, גם בערבית.
בגמרא מתרצת מה שאתה מתרץ, אחרי שנתקן כגאולה אריכתא דמיא. ככה לשון. אחרי שנתקן לומר השכיבנו, זה כמו גאולה ארוכה. עכשיו, אבל עכשיו למסקנת הגמרא יוצא שיש מצווה לסמוך גאולה וגם בלילה וגם ביום. אז עכשיו צריך להבין למה בלילה אומרים... מה? מי אמר שמותר? מי אמר שהם עושים נכון? מי אמר שהם צודקים? זה כתוב בהלכה? מי אמר? מי אמר? מי אמר? אני לא יודע. יש עוד שאלה פה, אתה אומר קדיש בלילה, ביום אתה לא אומר קדיש. אולי אחרי שהתירו לנו נגיד אשכבנו בתרגל קדיש, אולי כמו שהוא אומר, בלילה זה לא כל כך, אחרי שהתירו להגיד אשכבנו, כי הוא יגיד קדיש וגם אמר אמן. טוב. צריך הבנה. כן. וקיבלו עליהם כחובה. אז אם כן הסברנו את ברכת שהכל בא לכבודו. עכשיו השאלה, מה עם ברכת יצר האדם? יש פעמיים יצר האדם. אחת קצרה, אחת אשר יצר את האדם בצלמו. למה מברכים אשר יצר האדם פעמיים? אומר רש"י, וכן ברכת יצר האדם, שתקנוה ליצירה ראשונה של אדם הראשון, כדלקמן. אילמן דאמר, שתי יצירות היו. אילמן דאמר, שתי יצירות עלו במחשבה, ובתה מחשבה לזלינה, מכל מקום אינה מסדר ברכות הזיווג. דה ביצירה הראשונה, הקטה נקבה להווה. ואם תאמר למה היא באה מתוך, למה היא באה? מתוך שאנו מברכים היצירה השנייה, תקנו אף על היצירה הראשונה, שהיא עיקר תחילתו. אומר כך, בגמרא לקמן נחלקו. האם השם ברא את האדם וחווה שתי יצירות או יצירה אחת? למאן דאמר אחת ברא יצירה אחת, זכר ונקבה. ולמאן דאמר שני, שתי יצירות. אז מברכים פעמיים יוצר האדם. פעם אחת על הבריאה של האדם, פעם הבריאה של האישה. אז שואל רש"י, אז כיוון שכל זמן שלא נברא לדברת האישה, לא שייך ייחוד. לכן הברכה הראשונה יוצר האדם לא קשורה לברכות הזיווג. השאלה היא, בשמה אנחנו רואים אותה בכלל? אומר, כיוון שהיא עיקר ותחילתו. לכל דבר יש התחלה קודם. אז לכן, שתי הברכות הראשונות, שהכל בא לכבודו, יוצר האדם, כל אחד פותחת בברוך ולא מסיימת, הם כמו ברכות בפני עצמן. מתי מתחיל ברכות הזיווג? מהשלישית. מה השלישית? אשר יצר את האדם בצלמו, יוצר האדם. סוס תסי, שמח תשמח. אלו שלושה הברכות של שבע ברכות, והם הראשונה פותחת ומסיימת, השנייה והשלישית לא פותחות בברוך. הם נקראות שלושה סמוכות אחת לחברתה. מה שהאחרונה אשר ברא פותחת בברוך, כמו שאמרנו, כי כשאין פנים חדשות ואין בית חתנים, מברכים רק ברכה אחת, אשר ברא. אז כמו שבע פעמים מברכים אותה לבד, לכן היא פותחת וחותמת בברוך. מובן, כל המערך, זהו. לא, כל יום פנים חדשות. לא, שניים. עכשיו הוא מסביר הלאה את, את הברכות. אשר יצא את האדם בצלמו, בצל הדמות הזו, והתקין לו ממנו. מה זה ממנו? מגופו ומצלעותיו. בניין עד העד, בניין נוהג לדורות. וחווה קורא לה בניין, על שם ויבן את הצלע. אמרתי מזה הכרה? אומר רש"י ירושלים,
עושה את הסיב זגל ההכרה בקיבוץ בניה. אחרי גברה האחרונה, שמח תשמח רעים אהובים. החתן והכלה שהם רעים או אהובים זה את זה. כשמחך את שיחה בגן עדן. כמו ששימחת את האדם הראשון בגן עדן מקדם שנאמר, והייתה גן בעדן מקדם. ועשם שם את האדם. ומסיים, מה הוא מסיים בראשונה? משמח חתן וכלה בלי הידיעה. השנייה, החתן עם הכלה. אומר רש"י, הוא באחרונה משמח חתן עם הכלה. לפי שברכה הראשונה, ששמחת ברכה הראשונה, לא בשמחת חתונה אנו אומרים. שהרי תפילה היא שמתפללים ומברכים שיהיו שמחים בהצלחה כל ימיהם. לפיכך, אין לחתום בה משמח חתן עם הכלה, דמשמע איש באשתו. אלא, ברוך אתה השם, משמח את שניהם לעולם, בסיפוק מזונות וכל טוב, ובאחרונה שבח שמשבר הקדוש ברוך הוא, שברא חתונת דיבוק איש ואישה, על ידי שמחה וחדווה, לפי רגע יש לחתום משמח חתן עם הכלה, שהוא ראשון שמחת איש ואישה. אז לא כמו שאמרתי. עוד פעם, שתי הברכות מדברות על החתן והכלה הנוכחיים. אבל בברכה הראשונה מתפללים עליהם שיהיה להם פרנסה טובה ויהיה להם שמחה כל ימי חייהם באהבה ואחווה. בברכה האחרונה מסיימים בה שהשם יתברך ישמח אותם שמחת חתן וכלה. החיבור והקשר שבין איש לאישה יהיה קיים אצלם כל ימיהם. אני קורא את זה עוד הפעם. ששמחת ברכה הראשונה היא תפילה שמתפללים וברכים ששמחים בהצלחה כל ימיהם. לפיכך אין לחתום בה משמח חתן עם הכלה, זה משמע איש באשתו, אלא ברוך אתה השם, משמח את שניהם לעולם בסיפוק מזונות וכל טוב. ובאחרונה משבח לקדוש ברוך הוא, אז האחרונה ברכת השבח, שמשבחים שהשם ברא בעולם, דיבוק איש באישה על ידי שמחה וחדווה, לכן שם הוא מסיים, משמח החתן עם הכלה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אמן. שלום שלום. אמן. אמן יהיה שמר הברכה לעמוד את זה. נעל נמין כל בכלל שלך. על מה? אמן. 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 זה גמץ.